אתה רואה את החדר? זה האוטו שלנו. אוקיי. איך את רואה את החדר? פעיל. אוקיי. איך את רואה את החדר? כל אחד שיגיד מתוך הפנימיות שלו, אז לא לעזור, כל אחד זה להגדיר את זה כשהוא רואה את זה בעיניים שלו. איך את רואה את החדר? חדר גדול, רגוע, אנשים נחמדים. אוקיי. מה את רואה בו בחדר? אני רואה חדר מלא עם אנרגיות של אנשים מחייכים מסביב, ואווירה טובה, לדעת. יפה. מה את רואה? גם החדר כזאת, הרבה עוד, אווירה נעימה. חדר שיש בו הרבה דמיון ומחשבה ויצירתיות. דמיון. כולנו גדול, מה? יש פה כל כך הרבה דברים. זה חדר רציני. מה שניסיתי בתרגיל הזה לעשות זה שכל אחד למעשה רואה את החדר בצורה שונה. יש אחד שרואה אותו גדול, יש אחד שרואה אותו ירוק. אני רואה קצת את המבוכה ואת הקושי של לצאת מעצמי לשמוע את ההשפעה של האחרים. זאת אומרת שכל אחד מאיתנו רואה את הדברים אחרים. רציתי להציג את עצמי עכשיו, שמי חנן חיים סרן. בעברי הייתי מנהל מכירות של חברת אקרשטיין קרוב ב-20 שנה. ואחר כך גם כן ניהלתי תחנת דלק עם חנות נוחות ילו. ומה לעשות שהחיים פתאום לקחו אותי